מה התורה אומרת לגבי עונש מוות למחבלים, ומה התגובה הנכונה לטילים מעזה. לו עם ישראל היה באמת בשלטון, בשלטון של הסנהדרין וכולי וכולי, בלי ספק כל האלו שהיו מצרים לישראל, היה מצווה להרוג אותם. יש כלל, הבא להורגך השכם להורגו. היום יש בעיה. היום מכיוון שהשלטון שלנו זה לא שלטון שאפשר לסמוך עליו, לא ביבי, לא גנץ, לא אף אחד, שבשעה שיבואו וילחצו עליהם באיזושהי צורה, אי אפשר לדעת לאן זה יתפתח. עם האום מלחץ, עם כל הדברים הללו, זה לא שלטון של מלך, שאני המלך ואני מחליט מה שאני רוצה. זה שלטון שנבנה מכל כך הרבה דברים, מכל כך, הנה ראיתם, אריק שרון, לחצו עליו, החונטה של השלטון השמאלני, פתאום נהפך בסוף חייו לשמאלני יותר מהשמאלנים, עשה את הפינוי כמעט הכי גדול שהיה. ולצערנו, לצערנו, אנחנו רואים שאנשים משתנים, ימין שמאל, ימין שמאל, מה שלצערנו המצב שלהם. לכן אי אפשר לבוא ולהגיד, היום אם אתה תגיד להרוג מחבלים, במצב האנטישמיות שקיים בעולם ובאי העמידה של עם ישראל על עקרונותיו בכל המקומות הללו, פתאום יכולים לבוא ולהתהפך ולהתחיל גם להרוג מחבלים יהודיים. זאת אומרת, אנשים שהחליטו שהם מחבלים יהודיים, שעושים כל מיני פעולות של נוער הגבוהות, שזה אסור על פי תורה. אסור על פי תורה ולא מגיע להם דין מוות על פי תורה. ולכן התגובה האמיתית לעונש למחבלים ולטילים מעזה זה לחזור בתשובה. יבוא בעל הכרם ויחלה את קוציו. מה תגיד? וואי, איך נחזיר בתשובה עכשיו? אתה איך נצליח להחזיר בתשובה? התשובה פשוטה. כל יהודי שאתה שם אותו כאן בשיעור, שאתה משתף אותו, שאתה שולח את השיעור הזה, את הרעיונות, אתה מונע ממנו חילול שבת, מונע ממנו עבירה, מונע ממנו כל איסור, אתה מכניס רוח של קדושה בעולם ואתה מונע פיגועים. הגמרא אומרת באבון אבלות פה, גמרא במסכת שבת, פרק שני, באבון אבלות פה בחורי ישראל מתים. תשתדל לא לנבל את הפה שלך, לדבר בצורה יותר עדינה. להשמיע דברי תורה, להוסיף קדושה בעולם, וככה האדם לא יודע כמה פיגועים הוא מונע. יעלה לשמיים, יגידו לו, אתה יודע, אתה מנעת פיגוע באימנואל, מנעת פיגוע בתל אביב, בירושלים. אני? אני בקושי גרתי בחיפה בקריות. מנעת. בחיים לא הייתי בתל אביב. מנעת. התחזקת בתורה, בשמירת שבת, בשמירת העיניים, בקדושה, בטהרה. מנעת.